איפה אתה? אני מחטיבה חמישית. אז מצורפת של חמושת, ואחריהם גל נוסף של חמושת. אתם התפוצצו כתוצאה מלחימה, אבל זה גם כאילו, זה דבר הכי. הם שוכבים, יום מחבלים באותו מקום, חברי קריית קורנו, אתה מחבלים 10 הרוגים פה, 3 הרוגים פה. אז אני מבקש ממך לא לסיים, עד שאנחנו לא מוצאים פתרון לביטחון שלנו. תודה. קוראים לך? ארז. תודה. אתה ברור, אתם מוכנים? אתם מוכנים? כן. מוכנים כולם? כן. איך נתנו את זה? כמות, איפה הם מגיעים, הכל בצורה מאוד מאוד מסודרת. אתם ערוכים להמשך? אנחנו מאוד ערוכים. אתם ערוכים להמשך? כן. המשך בדרך. אתה ערוך להמשך? ערוך, ערוך. איפה אתה? נהריה. כולנו, כולנו, עוטף עזה, אבל זה יהיה עכשיו חבל התקומה, ככה אנחנו נקרא לזה. בכוחות, הרבה כוח.